ויהיו חיי שרה 100 שנה ו20 שנה ו7 שנים שני חיי שרה. ותמות שרה בקריית ארבע, היא חברון בארץ כנען. ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. ויקום אברהם מעל פני מתו, וידבר אל בני חת לאמור, גר ותושב אנוכי עמכם, תנו לי אחוזת קבר עמכם, ואקבר מתי מלפניי. ויענו בני חת את אברהם לאמור לו, שמענו אדוני נשיא אלוהים אתה בתוכנו, במבחר קברנו קבור את מתך, איש ממנו את קברו לא יכלה ממך מקבור מתך. ויקום אברהם וישתחו לעם הארץ לבני חת, וידבר איתם לאמור, אם יש את נפשכם לקבור את מתי מלפניי, שמעוני ופיגעו לי בעפרון בן צוחר, וייתן לי את מערת המכפלה אשר לו, אשר בקצה שדהו, בכסף מלא יתננה לי בתוככם לאחוזת קבר. ועפרון יושב בתוך בני חת. ויען עפרון החיתי את אברהם באוזני בני חת לכל באי שער עירו לאמור, לא אדוני שמעני, השדה נתתי לך והמערה אשר בו לך נתתיה, לעיני ולעמי נתתיה לך קבור מתך. וישתחו אברהם לפני עם הארץ, וידבר אל עפרון באוזני עם הארץ לאמור, אך אם אתה לו שמעני נתתי כסף השדה, קח ממני ואקברה את מתי שמה. ויען עפרון את אברהם לאמור לו, אדוני שמעני 400 שקל כסף ביני ובינך מהי, ואת מתך קבור. וישמע אברהם אל עפרון, וישקול אברהם לעפרון את הכסף אשר דיבר באוזני בני חת, 400 שקל כסף עובר לסוחר. שני. ויקום שדה עפרון אשר במכפלה אשר לפני ממרא, השדה והמערה אשר בו, וכל העץ אשר בשדה אשר בכל גבולו סביב, לאברהם למקנה לעיני בני חת בכל באי שער עירו. ואחר כן קבר אברהם את שרה אשתו אל מערת שדה המכפלה על פני ממרא, היא חברון בארץ כנען. ויקום השדה והמערה אשר בו לאברהם לאחוזת קבר מאת בני חת. ואברהם זקן בא בימים, ואדוני ברך את אברהם בכל. ויאמר אברהם אל עבדו זקן ביתו המושל בכל אשר לו, סימנה ידך תחת ירכי, ואשביעך באדוני אלוהי השמיים ואלוהי הארץ, אשר לא תיקח אישה לבני מבנות הכנעני, אשר אנוכי יושב בקרבו, כי אל ארצי ואל מולדתי תלך, ולקחת אישה לבני ליצחק. ויאמר אליו העבד, אולי לא טובה האישה
ללכת אחריי אל הארץ הזאת. ההשב אשיב את בנך אל הארץ אשר יצאת משם. ויאמר אליו אברהם, הישמר לך, פן תשיב את בני שמה. אדוני אלוהי השמיים אשר לקחני מבית אבי ומארץ מולדתי, ואשר דיבר לי ואשר נשבע לי לאמור לזרעך אתן את הארץ הזאת, הוא ישלח מלאכו לפניך ולקחת אישה לבני משם. ואם לא תובע האישה ללכת אחריך וניקית משבועתי זאת, רק את בני לא תשב שמה. וישם העבד את ידו תחת ירך אברהם אדוניו, וישבע לו על הדבר הזה. שלישי. ויקח העבד 10 גמלים מגמלי אדוניו, וילך וכל טוב אדוניו בידו, ויקום וילך אל ארם נהריים אל עיר נחור, ויברך הגמלים מחוץ לעיר אל באר המים לעת ערב לעת צאת השואבות. ויאמר אדוני אלוהי אדוני אברהם, הקרנה לפני היום ועשה חסד עם אדוני אברהם. הנה אנוכי ניצב על עין המים, ובנות אנשי העיר יוצאות לשאוב מים. והיה הנערה אשר אומר אליה, התינך חדך ואשתה, ואמרה שתה וגם גמליך אשקה, אותה הוכחת לעבדך ליצחק, ובאדע כי עשית חסד עם אדוני. ויהי הוא טרם קילה לדבר, והנה רבקה יוצאת, אשר יולדה לבתואל בן מילכה אשת נחור אחי אברהם, וחדה על שכמה. והנערה טובת מראה מאוד, בתולה ואיש לא ידעה. ותרד העינה ותמלא חדה ותעל. וירוץ העבד לקראתה, ויאמר הגמיעיני נא מעט מים מקדך. ותאמר שתה אדוני, ותמהר ותורד כדה על ידה, ותשקהו ותכל להשקותו. ותאמר גם לגמליך אשאב עד ימקילו לשתות. ותמהר ותער כדה אל השוקת, ותרוץ עוד אל הבאר לשאוב, ותשאב לכל גמליו. והאיש משתאה לה מחריש לדעת, הצליח אדוני דרכו אם לא. ויהי כאשר כילו הגמלים לשתות, ויקח האיש נזם זהב בקע משקלו, ושני צמידים על ידיה 10 זהב משקלם. ויאמר בת מיעט, הגידי נא לי, היש בית אביך מקום לנו ללין? ותאמר אליו בת בתואל אנוכי בן מילכה אשר ילדה לנחור. ותאמר אליו גם תבן גם מספור ועמנו גם המקום ללון. ויקוד האיש וישתחו לאדוני. רביעי.
ויאמר ברוך אדוני אלוהי אדוני אברהם אשר לא עזב חסדו ואמיתו מעם אדוני אנוכי בדרך נחני אדוני בית אחי אדוני ותרוץ הנערה ותגד לבית אמה כדברים האלה. ולרבקה אח ושמו לבן וירוץ לבן אל האיש החוצה אל העין ויהי כראות את הנזם ואת הצמידים על ידי אחותו וכשומעו את דברי רבקה אחותו לאמור כה דיבר אלי האיש ויבוא אל האיש והנה עומד על הגמלים על העין ויאמר בו ברוך אדוני למה תעמוד בחוץ ואנוכי פיניתי הבית ומקום לגמלים. ויבוא האיש הביתה ויפתח הגמלים ויתן תבן ומספוא לגמלים ומים לרחוץ רגליו ורגלי האנשים אשר איתו. ויושם לפניו לאכול ויאמר לא אוכל עד אם דיברתי דברי. ויאמר דבר ויאמר עבד אברהם אנוכי ואדוני ברך את אדוני מאוד ויגדל ויתן לו צאן ובקר וכסף וזהב ועבדים ושפחות וגמלים וחמורים. ותלד שרה אשת אדוני בן לאדוני אחרי זקנתה ויתן לו את כל אשר לו. וישביעני אדוני לאמור לא תיקח אישה לבני מבנות הכנעני אשר אנוכי יושב בארצו. אם לא אל בית אבי תלך ואל משפחתי ולקחת אישה לבני. ואומר אל אדוני אולי לא תלך האישה אחריי. ויאמר אלי אדוני אשר התהלכתי לפניו ישלח מלאכו איתך והצליח דרכך ולקחת אישה לבני ממשפחתי ומבית אבי. אז תנקה מעלתי כי תבוא אל משפחתי ואם לא יתנו לך והיית נקי מעלתי. ואבוא היום אל העין ואומר אדוני אלוהי אדוני אברהם אם יש חנה מצליח דרכי אשר אנוכי הולך עליה. הנה אנוכי ניצב על עין המים והיה העלמה יוצאת לשאוב ואמרתי אליה השכיני נא מעט מים מקדך. ואמרה אלי גם אתה שתה וגם לגמליך אשאב. היא האישה אשר הוכיח אדוני לבן אדוני. אני טרם אכלה לדבר אל ליבי. והנה ברבקה יוצאת וחדה על שכמה ותרד העינה ותשאב. ואומר אליה השכיני נא ותמהר ותורד כדה מעליה ותאמר שתה וגם גמליך אשקה ואשת וגם הגמלים השקעת. וישאל אותה ואומר בת מי את? ותאמר בת בתואל בן נחור אשר ילדה לו מילכה. ואשים הנזם על אפה והצמידים על ידיה. ויקוד וישתחווה לאדוני
ואברך את אדוני אלוהי אדוני אברהם, אשר הנחני בדרך אמת לקחת את בת אחי אדוני לבנו, ועתה אם ישכם עושים חסד באמת את אדוני הגידו לי, ואם לא הגידו לי, ואפנה על ימין או על שמאל. ויען לבן ובתואל ויאמרו מאדוני יצא הדבר, לא נוכל לדבר אליך רע או טוב. הנה רבקה לפניך, קח ולך, ותהי אישה לבן אדונך כאשר דיבר אדוני. ויהי כאשר שמע עבד אברהם את דבריהם, וישתחו ארצה לאדוני. 5. ויוצא העבד כלי כסף וכלי זהב ובגדים, ויתן לרבקה, ומגדנות נתן לאחיה ולאמה, ויאכלו וישתו הוא והאנשים אשר עמו וילינו. ויקומו בבוקר ויאמר שלחוני לאדוני. ויאמר אחיה ואמה תשב הנערה איתנו ימים או עשור אחר תלך. ויאמר עליהם אל תאחרו אותי, ואדוני הצליח דרכי, שלחוני ואליך לאדוני. ויאמרו נקרא לנערה, ונשאלה את פיה. ויקראו לרבקה ויאמרו אליה התלכי עם האיש הזה, ותאמר אלך. וישלחו את רבקה אחותם ואת בנקתה ואת עבד אברהם ואת אנשיו, ויברכו את רבקה ויאמרו לה אחותנו, את היי לאלפי רבבה, וירש זרעך את שער שונאיו. ותקום רבקה ונערותיה, ותרכבנה על הגמלים, ותלכנה אחרי האיש. ויקח העבד את רבקה וילך, ויצחק בא מבו באר לחי רועי, והוא יושב בארץ הנגב. ויצא יצחק לסוח בשדה לפנות ערב, וישא עיניו וירא, והנה גמלים באים. ותישא רבקה את עיניה ותרא את יצחק, ותיפול מעל הגמל. ותאמר אל העבד מי האיש הלזה ההולך בשדה לקראתנו? ויאמר העבד הוא אדוני. ותיקח הצעיף ותתכס. ויספר העבד ליצחק את כל הדברים אשר עשה. ויביאה יצחק האוהל שרה עמו, ויקח את רבקה ותהי לו לאישה ויאהביה, וינחם יצחק אחרי אמו. 6. ויוסף אברהם ויקח אישה ושמה קטורה, ותלד לו את זמרן ואת יקשן ואת מדן ואת מדיין ואת ישבק ואת שוח. ויקשן ילד את שבע ואת דדן, ובני דדן היו אשורים ולטושים ולאומים. ובני מדיין עפה ועפר וחנוך ואבידע ואלדעה, כל אלה בני קטורה. ויתן אברהם את כל אשר לו ליצחק, ולבני הפילגשים אשר לאברהם נתן אברהם מתנות, וישלחם מעל יצחק בנו בעודנו חי,
קדמה אל ארץ קדם, ואלה ימי שני חיי אברהם אשר חי 100 שנה ו70 שנה ו5 שנים. ויגבע וימות אברהם בשיבה טובה זקן ושבע, ויאסף אל עמיו, ויקברו אותו יצחק וישמעאל בניו אל מערת המכפלה, אל שדה עפרון בן צוחר החיתי, אשר על פני ממרא השדה, אשר קנה אברהם מאת בני חת. שמה קובר אברהם ושרה אשתו. ויהי אחרי מות אברהם, ויברך אלוהים את יצחק בנו, וישב יצחק עם באר לחי רועי. שביעי. ואלה תולדות ישמעאל בן אברהם, אשר ילדה הגר המצרית, שפחת שרה לאברהם. ואלה שמות בני ישמעאל בשמותם לתולדותם: בכור ישמעאל נביות, וקדר ואדבאל ומבשם, ומשמע ודומה ומסע, חדד ותמה יתור נפיש וקדמה. אליהם בני ישמעאל, ואלה שמותם בחצריהם ובתירותם, 12 נשיאים לאומותם. ואלה שני חיי ישמעאל 100 שנה ו30 שנה ו7 שנים. ויגבע וימות ויאסף אל עמיו, וישכנו מחבילה עד שור, אשר על פני מצרים בואכה אשורה, על פני כל אחיו נפל. שביעי, חוזרים על אלה הם בני ישמעאל.